היום התחילה הלמידה המקוונת בעיר בה אני מתגורר. הרבה מאוד הורים שיש להם מספר תלמידים בבית אחד עם מחשב בודד, לא ידעו איך לחבר את כל הילדים שלהם לסביבת אופיס 365. הרבה הודעות של חוסר אונים רצו בוואטסאפ, אנשים התחילו לרוץ לחנויות מחשבים ולרכוש עוד מחשבים לילדים, כי פשוט לא ידעו איך להתמודד עם המצב. ההודעה, כמו שאתם רואים עכשיו על המסך, צפה ורצה בוואטסאפ, ואני רוצה בסרטון הזה להציע לכם שיטה אחרת, טובה יותר, מהירה יותר, אז בואו נתחיל. כאן אלון כדורי, יועץ אופיס 365 לארגונים, ובשל המצב האחרון אני רוצה להסביר לכם איך לחבר מספר תלמידים על מחשב אחד לאופיס 365, על דפדפן אחד וללא הצורך לנתק משתמשים במערכת. אז בואו נתחיל. אנחנו נלחץ בדפדפן על סמל הפרופיל, ולאחר מכן נלחץ על הוספה. הדבר הזה יוסיף לנו פרופיל חדש. נזין את שם התלמיד, לא נשכח לבחור חיה, ורצוי לבחור קיצור לשולחן העבודה. לאחר שנוסף לנו הפרופיל, נזין את כתובת האתר כפי שקיבלנו אותה מהמוסד החינוכי. הדבר הזה יביא אותנו לגשת לאתר משרד החינוך, נזין את פרטי ההתחברות שקיבלנו מהמערכת, וניכנס ל-365. לפני כן הדפדפן מציע לשמור את פרטי ההתחברות, כאן כדאי לסמן כן ולהישאר מחובר במערכת, ונכנסנו לאופיס 365. עכשיו נחזור על אותה פעולה לתלמיד השני. נלחץ על סמל הפרופיל, נלחץ שוב על הוספה, ונחזור על אותן פעולות בדיוק. ועכשיו אפשר לראות, כאשר לחיצה על סמל הפרופיל, ניתן לעבור בקלות בין פרופיל של תלמיד אחד לתלמיד השני. זוכרים את קיצורי הדרך בשולחן העבודה? אז גם פה, רצוי, ברגע שילחצו על הקיצורים האלה, זה אוטומטית יפתח את פרופיל אופיס 365 של התלמיד הספציפי. תודה לכם שצפיתם, ונתראה בסרטונים הבאים.